ואהבת לרעך כמוך. על זה כל הסדנה, מפה הסדנה יוצאת. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful. אני ממש נהנית פה מהיום הראשון. אני כאילו, באמת שאני באה הביתה, אני לא יכולה להפסיק לדבר על זה. ישר אני מספרת לכולם איזה כיף זה. ובאמת שכל הסדנת משחק ואיך שהם לימדו אותנו להתאפר וזה, כאילו זה, כן, איכשהו עזר לי קצת היה לי את הביטחון העצמי, מצאתי בעצמי דברים שלא חשבתי על עצמי קודם, וזה באמת ממש כיף, אני שמחה. ממש חווייתית, כל אנחנו עוברים משהו שונה וחדש, ואני חושבת שזה מאוד חשוב בגיל הזה לעשות את הסדנה הזאת, כי זה מפתח באמת את האישיות, וזה תורם הרבה גם לאופי וגם ליופי הפנימי וגם לחיצוני, ובאמת זה מאוד חשוב, ואני ממש אוהבת את הסדנה הזאת. אני מקווה שתתפשט בארץ ועוד הרבה בנות יעברו אותה, כי היא באמת חשובה. שימי את היד חזק, שמנה לב עכשיו מה קורה. תחזיקי חזק. אוקיי. תגידי בבקשה, קושי. אני עם אצבע. מחזיקה חזק? תגידי, אתגר. אני מתאמצת. אוקיי? תודה. מוכנה לשבת. מה שקורה, זה שכשאתם, על מה שקורה לכם בחיים, אם אתם מסתכלות על זה כעל קושי, טרח. תזכרו את היד, היא צונחת. נגמר לי הכוח. כשאני מסתכלת על זה כעל אתגר, אני מתחילה למצוא את האפשרויות של איך להתמודד עם הדבר הזה. זה הכל כאן, בדיוק. שכאילו הגיל שלנו, בגלל שזה גיל ההתבגרות וזה, אז חשוב שיהיה לנו מודעות עצמית, כי בעצם מהגיל הזה אנחנו מתחילים לבנות את החיים שלנו, מהגיל הזה אנחנו מתחילים להיפתח ולהבין מה אנחנו בעצם רוצים, ואם כל הזמן ירדו עלינו ולא יחמיאו לנו, או שאנחנו לא נחמיא לעצמנו או לגוף שלנו, אין מישהו שיוכל לקדם אותנו, ואנחנו נוכל למצוא את עצמנו במקומות שלא רצינו להגיע אליהם. חשוב שתהיה סדנה כזאת שבעצם לא תפסיק לערער לנו את הביטחון, שתגיד לנו איך אפשר לאפר כל אחת, וכמה כל אחת יפה בפני עצמה, וכמה כל אחת בעצם יש בה כוח לכל אחת, לא משנה אם היא מכוערת, אם היא יפה, כי בעצם כל אחת יכולה לשנות את עצמה במהפך של 180 מעלות, וכל הכבוד להם, והם גם עוזרים לנו, ואנחנו ממש מעריכות את זה. מי שאני באמת, ומי שאני באמת זה להגיד את מה שאני חושבת, לעשות את מה שאני חושבת, להיות מי שאני. זה נקרא להיות כפי שאת. והסיבה שאני פה, כדי להגיד לכם שאתן בנות 15, תהיו מהיום מי שאתן. אל תחכו לגיל 30 ולגיל 40 ולגיל 50. רוצים שמגיל מאוד צעיר. אתם תהיו בדיוק מי שאתן. מסיבה מאוד פשוטה. טובות, אתן חכמות, אתן יפות, אתן מצחיקות, אתן שחקניות כולכן, אתן מדהימות היום. אתן בנתינה אדירה. אתן יכולות פשוט הכל. כל מה שאתן רוצות לעשות.